הדובר הבא הוא פרופסור דני פילק, ראש המחלקה לפוליטיקה וממשל באוניברסיטת בן גוריון, חבר בארגון רופאים לזכויות אדם, רופא, וגם מייצג פה את עמדתה של האגודה לזכויות האזרח, שעושה עבודה מאוד טובה בעניין הזה. ואם כבר דני, עוד רגע אחד, אני רוצה לומר שיש כאן הרבה גופים שנרתמו לעניין, ביניהם הפורום לצדק חברתי, שיש כאן נציגים רבים שלו, רופאים לזכויות אדם אמרנו, אגודה לזכויות האזרח, אגודת הסטודנטים שהיו"ר שלה אורי רשטיק נמצא פה, התאחדות הסטודנטים לרפואה בישראל, המכללה החברתית כלכלית בראשותו של רמי יהוד, ונמצאים כאן גם רופאים רבים, אחיות, עובדים במערכת הבריאות, מתמחים, עוד הרבה ארגונים חברתיים. אני מקווה שרובכם תוכלו לבוא לידי ביטוי. פרופסור דני פילק, בבקשה. המערכת הבריאות בישראל עוברת כבר בשנים האחרונות תהליך של הפרטה זוחל אבל ממשי. כש התחלנו עם חוק ביטוח בריאות ממלכתי, ההוצאה הלאומית לבריאות, החלוקה הייתה 75% מימון ציבורי, 25% מימון פרטי, היינו קרובים אז לממוצע של ה-OECD. היום אנחנו בסדר גודל של 60-40, מקום רביעי מלמטה מבחינת החלק של המימון הפרטי לעומת המימון הציבורי. וכמו שנאמר קודם, רפואה פרטית היא רפואה גרועה שלושה היבטים, היא רפואה לא שוויונית, זאת אומרת מבחינה ערכית, היא רפואה לא יעילה מבחינת כלכלית, כי יש תמריצים לבצע פעולות שאין צורך לבצע אותן, ולכן היא גם רפואה פחות טובה, כי הנחה שיותר פולשני ויותר חזק הוא יותר טוב, היא הנחה לא נכונה ברפואה. זאת אומרת, הרבה פעמים כשהתמריץ הוא להרוויח עוד כסף, אפשר להחליט החלטות שאין להן הצדקה קלינית. ולכן רפואה פרטית היא רפואה שפשוט היא לא טובה בכל ההיבטים. עכשיו, הצורה של הרפואה הפרטית בישראל היא לא של לוקחים בית חולים ציבורי והם נותנים אותו לחברה פרטית, אלא הפרטה זוחלת שבא לידי ביטוי בעיקר על ידי טשטוש הגבולות בין רפואה פרטית לרפואה ציבורית. וטשטוש הגבולות, כמובן, שרב זה הצורה הברורה ביותר, אבל גם השבן, גם עצם העובדה שקופות חולים ציבוריות הן בעלות של בתי חולים פרטיים, כמו אסותא, כמו הרצליה מדיקל סנטר, והעובדה שרופאים עובדים בבוקר במערכת אחת, ואחר הצהריים במערכת שנייה, זה יוצר ניגודי אינטרסים מפה ועד הודעה חדשה. עכשיו צריך להבין שההיגיון של מערכת הבריאות הציבורית הוא מנוגד לחלוטין להיגיון של רפואה, של מערכת בריאות פרטית. ההיגיון שמנחה את מערכת בריאות ציבורית זה שהכוונה, היעד זה בריאות וכסף הוא אמצעי. במערכת הבריאות הפרטית כסף הוא היעד והספקת שירותי בריאות הוא האמצעי. זאת אומרת, יש פה היגיון אחר לחלוטין, והשילוב של שני הדברים הוא לא פועל לטובת מערכת הבריאות הציבורית, הוא תמיד פועל כנגד מערכת הבריאות הציבורית. והשרב והרחבת השרב, ונאמרו פה חלק מהדברים, ואנחנו גם רואים עוד משהו שצריך לקחת בחשבון, בכל אחת מהצורות של שילוב בין פרטי לציבורי, אנחנו רואים שהמערכת הציבורית מסבסדת את המערכת הפרטית. אנחנו רואים את זה בזה שבהדסה התחילו הניתוחים ב-12 בצהריים, זאת אומרת שעות שהיו אמורות להיות של המערכת הציבורית. אנחנו רואים את זה, הרי למה אסותא יכולה לעשות מה שהיא עושה? כי את ההכשרה של הרופאים האלה שהיא עולה כסף ממנה המערכת הציבורית. אסותא, המערכת הפרטית, לא, אפילו בכדורגל היום יש מה שנקרא דמי השבחה, קבוצות חזקות מממנות קבוצות חלשות על שחקנים שצמחו בהן. אין דבר כזה, המערכת הבריאות הפרטית לא בכלל לוקחת את זה כסוג של מתנה שכולנו משלמים. ללא לדבר על זה שכשיש כמובן גירוף השמנת, כן, הם לוקחים רק את המקרים הכדאיים, וגם כשמקרה מסתבך, בסופו של דבר מעבירים אותו חזרה למערכת הציבורית, כי במערכת הפרטית אין להם את היכולת לטפל במנגנונים האלה. זאת אומרת שהמיסים של כולנו מממנים את אלה שיכולים
לממן עוד קצת. עכשיו, זה שגם לא צריכים לטעות, זה של 80% מהאוכלוסייה יש ביטוחים משלימים, זה לא אומר שכולם יכולים לממש את הזכויות בתוך הביטוחים המשלימים, כי לא לכולם יש את ה-1,500 או 2,000 או 3,000 שקל לשלם כהשתתפות עצמית כדי לממש את הזכות. זאת אומרת שבפועל אנשים שנהנים מזה היא קבוצה הרבה יותר קטנה. יש אלטרנטיבה, ואלטרנטיבה אני גם מפתיע את עצמי, רואה את עצמי מסכים עם מי שהיה ראש אגף התקציבים, לא הרבה קורה לי, אבל ללא ספק, הפתרון הוא פתרון של מימון ציבורי מלא. ומימון ציבורי מלא, יש מקורות, צריך לייתר את הביטוחים המשלימים, להעביר את הכספים האלה למערכת הציבורית. קרוב לוודאי יש צורך ולעלות מס בריאות. במקומות שיש מס יהודי כמו צרפת וגרמניה, המס הבריאות נע בין 8-10%, אצלנו בסביבות 5%, אבל לא ניתן את עצמנו, גם ההשתתפויות עצמיות הן מס רגרסיבי, דרך אגב, גם השתתפות עצמית שחולה משלם עבור ביקור אצל רופא מקצועי או עבור תרופות, זה מס רגרסיבי, והוא נענש פעמיים, פעם אחת על זה שהוא חולה, ופעם שנייה על זה שהוא צריך לשלם מס. במקום זה, צריך להעביר את זה לכיס הציבורי. יש אפשרות כזאת, יש אפשרות גם מדינת ישראל בין מדינות עשירות הבודדות בעולם שמעסיקים לא משתתפים בכלל בבריאות של המועסקים שלהם. היה פעם משהו שנקרא מס מקביל שבוטל ב-1997. יש אפשרות לשקול להחזיר את זה. זה משהו שקורה שוב. אנחנו לא מדברים על איזה המצאה של הגלגל, אלא דברים שקורים במדינות אחרות. ועל ידי המקורות האלה ועל ידי עדכון אמיתי של הסל, כי חלק מהסיפור זה גם שחיקת הסל. בשל שחיקת הסל אנשים מחפשים פתרונות בביטוחים המשלימים, בשל שחיקת המקורות קופות החולים בבתי החולים מחפשים פתרונות שמביאים שמנסים לסגור את הפערים. הפתרונות, הפרדה מוחלטת בין פרטי לציבורי בכל הרמות. לא להכניס שרב, לא לאפשר לקופות חולים פרטיים, ובסופו של דבר גם שרופאים יצטרכו לבחור. וגם אם יהיה קומץ של רופאים שיבחרו ללכת למערכת הפרטית, ברגע שיתוגמלו בצורה הוגנת, רוב הרופאים יישארו במערכת הציבורית, וככה תהיה לנו באמת מערכת ציבורית חזקה. תודה פרופסור פילק.